טוב, אנחנו בערב שבת החודש, ערב ראש חודש ניסן, אתם יודעים שיש סגולה שכתב המגיד מקוזניץ, יש שלוש סיפורים שקורים, שחלק מהם מביאים בשם רבי אלימלך מליז'נסק, שכדאי לקרוא אותם בשבת, השבת הזאת, שבת החודש, שהסיפורים האלה מסוגלים מאוד לפרנסה. כדאי לקרוא אותם, יש סרטון שעשיתי, אתם יכולים לראות אותו בסרטון, אבל היות ואנחנו בשבת החודש, וכידוע בפסח נידונים על הפרנסה, אז אנחנו בעזרת השם נספר סיפור שקשור לפרנסה, שקשור לבעל שם טוב. מעשה שנסע רבי ישראל הבעל שם טוב עם התלמיד שלו באיזה נסיעה, והוא עבר בעיר, אז הוא עצר אצל עשיר אחד כדי להתאכסן אצלו, שהעשיר הזה היה אוהב לתת צדקה בכל זמן, כל זמן שהיה רואה את הבעל שם טוב, צדקה, נותן צדקה, נותן צדקה, היה איש של חסד, והבית שלו היה פתוח לרווחה, כל מי שרוצה לבוא להתארח היה מגיע והיה מקבל אותו, בשמחה, וכשהגיע הבעל שם טוב לעיר, בשבילו זה יום חג, אז הוא קיבל אותו בסבר פנים יפות, ועשה לכבודו משתה גדול, אמר לכולם תבואו, הצדיק פה בעיר, פתח שולחן, ככה היה מנהג שלו מימים ימימה. בפעם האחרונה שהיה שם הבעל שם טוב, לפני שנפרד ממנו אותו האיש, אמר לו לבעל הבית, תבקש ממני מה שאתה צריך, ברוך השם אתה, אני רואה שאתה עושה צדקה וחסד, בקש ממני איזה בקשה, מה שאתה צריך. אמר לו לבעל הבית, השתבח שמו בורא העולם, כי חנני אלוקים וכי יש לי כל. אמר לו, תשמע, אין לי מה לבקש, ברוך השם, יש לי שפע בהכל, הקדוש ברוך הוא, השתבח בורא העולם, נתן לי פרנסה, נתן לי אישה, נתן לי ילדים, נתן לי בריאות, אני לא צריך כל, אני לא צריך כל. אז אמר לו, אני לא צריך שום דבר. אז אמר לו, אבל שם טוב, אם אתה לא צריך, אז אני אבקש בשבילך. אומר לו, מה תבקש? הוא אומר לו, תשמע, יש לי דבר אחד קטן, בבקשה לך, אני אבקש, אל תגיד לי לא. אומר לו, אני אגיד לא, בבקשה? אומר לו, תשמע, אומר לו ויען בעל הבית, בגופי ובמאודי מוכן אני לשרת את כבוד מעלתו, כל שתצווה עליי אני אעשה. ישב הבעל שם טוב ליד השולחן, כתב מכתב וחתם אותו בחתימה שלו וסגר אותו בתוך מעטפה, ועל המעטפה הוא רשם את השמות של הפרנסים של קהילת ברד במקום אחר, הרב פלוני, הרב אלמוני, רשם את השמות שלהם, נתן את המכתב לאותו בעל הבית, לאותו עשיר, ואמר לו, תשמע, אני רוצה שאתה תיקח את המכתב הזה, ותוליך אותו לעיר ברד, לאנשים האלה שרשמתי על המכתב, זה הבקשה שלי, זה מה שאני רוצה. אומר לו, בשמחה, לקח את המכתב מהידיים של בעל שם טוב הקדוש, שם אותו בתוך הכיס שלו, בתוך הכיס של החליפה שלו, אמר לו, בבקשה כבוד הרב, בשמחה, מה זהו, זה מה שביקשת? בוודאי שאני אעשה זה, ואני אעשה זה בשמחה. אמר לו הבעל שם טוב, עכשיו אני רוצה לנסוע, ובוא בבקשה ללוות אותי, תבוא ללוות אותי. בעל הבית לקח במהירות את הרצועה של הסוסים, והכין את הסוסים, וכשבעל הבית התכופף כדי לקחת משהו מהארגז שם, מה קרה? המכתב שהיה לו בתוך הכיס נפל לארגז, ובעל הבית לא שם לב בכלל, שהמכתב הוא נפל לו מהכיס, נפל לו לתוך הארגז, והכין את הסוסים, וליווה את הבעל שם טוב, וחזר הביתה. והארגז הזה שנמצא שם ברובה של הסוסים, והמכתב בעצמו הוא שכח לגמרי, שכח מהמכתב, שכח מהארגז, שכח מהכל. ארכו הימים, הבעל שם טוב נפטר מן העולם כבר, עברו שנה ועוד שנה, הבעל שם טוב נפטר מן העולם, עלה לשמיים, וכמו שהקדוש ברוך הוא מגביע שפלים, אז הוא גם לצערנו, גם הוא משפיל גאים עד הארץ, אז השיר הזה התהפך עליו הגלגל, הוא נהיה עני מרוד, נהיה עני מרוד עד שהוא מכר את כל מה שיהיה לו בבית לפרנסת ביתו, לא נשאר לו כלום בבית, מהעשיר גדול הפך לעני גדול מאוד, כלום לא נשאר לו בבית, והוא כל מה שכאב לו לאותו עשיר, זה לא שאין לו כסף, שהיו רגילים לבוא אצלו אנשים, והיה עושה הכנסת אורחים, והיה פותח להם שולחנות, ועכשיו הוא לא יכול, הוא בקושי יש לו אוכל לבני הבית, וכל שכן לאנשים אחרים. טוב, עברו 17 שנה אחרי שהבעל שם טוב נפטר, 17 שנה עברו אחרי שהבעל שם טוב נפטר, והיא היום, בעל הבית הזה מסכן, הוא עני, הוא הלך לארגז הזה, הלך לארגז הזה שנמצא שם, בערובה של הסוסים, הוא אמר, כבר מכרתי את כל הבית, מה נשאר לי כבר? אולי בארגז הזה שם, בערובה של הסוסים של פעם, נשאר משהו כדי למכור. הוא נכנס, הוא מסתכל על הארגז, הוא מרוקן את הארגז, ככה הופך את הארגז, מרוקן אותו לגמרי, ואז הוא מסתכל על התחתית של הארגז, הוא מוצא את המכתב הזה שנתן לו הבעל שם טוב הקדוש מלפני שנים, הוא כבר נפטר, עבר 17 שנה מהפטירה של הבעל שם טוב, והוא רואה את המכתב הזה, פתאום נזכר, וואו, פתאום נזכר, הלב שלו נפל, אומר וואי, הוא ביקש ממני הבעל שם טוב לקחת את המכתב לפרנסים, איך זה הגיע לפה? ואני כבר שנים בכלל שכחתי מהמכתב הזה לגמרי, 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 הוא אומר רגע,
אולי בגלל שהמכתב, אתם יודעים מה זה אנשים, הם עושים כל מיני הקשרים, אולי בגלל שהמכתב נפל לתוך הארגז, בתוך הערובה של הסוסים, ולא עשיתי מה שהבעל שם טוב אמר לי, אולי בגלל זה כל ההצלחה וכל המזל שלי התהפך עליי. ככה הוא חשב, ככה הוא חשב לעצמו. ובכל זאת אבל, טוב, תפתח את המכתב, תראה מה כתוב שם, לא היה לו אומץ. לא היה לו אומץ לקחת את המכתב ולפתוח מה כתוב שם. אמר, טוב, אז אני אקח את המכתב הזה, הייתי צריך לעשות את השליחות הזאת לפני 17-20 שנה, אני אעשה אותו עכשיו. הוא מסתכל על השמות של הפרנסים שכתובים על המכתב, ואמר לפחות, אני אקח אותם לשם, אולי יש תועלת במכתב הזה עדיין, מי יודע. וישא רגליו והלך, כיתת רגליו עד שהגיע לעיר ברד, הוא מסכן, הוא בלי סוסים, בלי עגלות, אין, הוא תופס טרמפים, למה אמרו, אני מסכן, תופס טרמפים. והוא הולך ממקום למקום, ואיפה פעם העניים, שלא היה להם איפה להיות, איפה הם היו? הם היו מתאכסנים בבית מדרש, אז הוא הולך וישן בבית מדרש אחד, בית מדרש אחר, עד שהוא מגיע לעיר ברד, והתחיל לחקור, מי זה השמות של האנשים שרשומים פה על המכתב? ככה התחיל לחקור, לפני 20 שנה המכתב הזה, אז התחיל לחקור מי זה האנשים האלה, עד שהוא מצא איזה זקן אחד, שסיפר לו, אומר לו, תשמע, אני זוכר בבירור, שלא היו אנשים כאלה שכתובים על המעטפה, אין אנשים כאלה פה, לא יודע מי זה, אני פה שנים כבר, הוא מבוגר, הכי מבוגר בעיירה, אין פה אנשים כאלה. מיום היותי לו איש, ועד היום הזה אני לא מכיר אנשים כאלה. שואל את השני, את השלישי, כולם ענו פה אחד, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. לא יודעים מי זה האנשים האלה בכלל. תוך כדי שהם מדברים, מגיע איש אחד ואמר, היום רבותיי, יש קלפי בבית הקהל. למה? היום יש בחירות. היום בדיוק יש בחירות. ובוחרים את הפרנסים החדשים של העיירה. היום זה היום של הבחירות. אולי לך תדע, אולי ייבחרו האנשים האלה שרשומים על המעטפה, כי עד היום, אנחנו לא מכירים את האנשים האלה, הנה תראה, כל הזקנים פה אומרים לך, אין פה אף אחד, אולי אלה האנשים שיבחרו, לך תדע. טוב, עוד הם מדברים, והנה באו שני נערים לבית המדרש, והם ככה שמחים כדרך ילדים ככה לשמוח, תוך כדי שמחה ועיתול, ואומרים להם, רבותיי, היה בחירות נגמר, אמרו לו, מה נבחר? בסימן טוב ובמזל טוב, נבחרו רבי פלוני ורבי אלמוניקה פרנסים חדשים על פי הקלפי. ואנשי הקהל הובילו אותם לבית הוועד, כדי לתת להם את המשרה שלהם, לעשות להם הכתרה. הובילו אותם, וכשהוא שאל וחקר על השמות שלהם, ראה באמת שאלה השמות שרשומים על המעטפה. היום הם נבחרו. השתבח הבורא, הבעל שם טוב רואה 20 שנה קדימה, אחרי שהוא נפטר. זה בדיוק האנשים שנבחרו. טוב, אז הוא רואה שזה באמת השמות של האנשים, אבל מה הוא יעשה? זה כבר מכתב ישן, אבל דווקא אלה אנשים חדשים, אז הוא, מה אנחנו צריכים לעשות? להיוועץ עם האנשים הזקנים, המבוגרים, אז הוא התייעץ עם זקן אחד מה לעשות, אמר לו, מה זה מה לעשות? הם רשומים על המכתב, המכתב שמור אצלך, מה, סתם התעוררת היום? לך תן להם את המכתב, לך תן להם את המכתב, וילך לבית הגל, והוא הלך אז שם איפה שהכתירו אותם, כולם בשמח, ואמר לפרנסים החדשים, ששניהם דרך אגב היו אנשים צעירים, אנשים נמרצים וצעירים לימים, היו בני 20 או 25, אמר להם, ברוך הבא בשם השם, אשריכם שזכיתם, הנה המכתב ששלח אליכם הבעל שם טוב הקדוש. מה הבעל שם טוב? הוא נפטר לפני 17 שנה? מה זה הבעל שם טוב? פרנסים החדשים, אז הם התחילו לצחוק, אמרו לו, תגיד לי מה אתה טיפש, מאיפה באת? מאיפה באת? הבאת לנו מכתב מהבעל שם טוב הקדוש, שהוא נפטר לפני 17 שנה, מה אתה מקשקש? מאיפה הדברים האלה שאתה ממציא לנו? אמר להם מסכן, גם הוא גם ככה עני, הוא נראה על הפנים. הוא נראה על הפנים, וזה, לא מאמינים לו, מאיפה איזה ממציא לנו המצאות, אומר להם, תשמעו, אני מכפר כזה וכזה, ואני הגעתי משם, אמרו לו, עד משם הגעת עד לפה בשביל המכתב, מה זה המכתב הזה, מאיפה זה, ואז הוא סיפר להם, שמעשה עם הבעל שם טוב היה, ככה וככה וככה, בבקשה, זה המכתב, אני לא יעזתי לפתוח אותו, קחו אותו, תפתחו אותו, ותראו מה כתוב בו, אולי יש בו תועלת, כי אני פחדתי לפתוח אותו, אני מאוד מאוד פחדתי לפתוח אותו. ויקחו הפרנסים החדשים את המכתב, והם פתחו אותו. וזה היה תוכן המכתב. שימו לב מה היה כתוב במכתב. לרבנים פלוני ואלמוני, לפרנסים החדשים, הבעל שם טוב כתב להם 17 שנה לפני. הפרנסים החדשים של קהילת ברד, הנה בבוא עליכם מוסר כתב זה, זה שייתן לכם את המכתב, השתדלו נא בטובתו, כי אני הגון הוא. הוא רשם הבעל שם טוב כבר 17 שנה לפני, הוא אני, אבל הוא אני טוב, תדעו לכם, זה לא סתם אחד שבא לכם פטי מאמין לכל דבר, והנה כל ימיו בעשירות גדולה, ועכשיו התהפך עליו הזמן, התהפך עליו הגלגל, וגלגל הוא בעולם, ירד מנכסיו, ובבקשה ממכם, עכשיו התאמצו נא לטובתו, למה? כי אני הבעל שם טוב מבקש את זה ממכם, כך הוא כתב במכתב, ואם לא תאמינו לי כשאני שלחתי את המכתב הזה, הבעל שם טוב ידע, תראו כמה רוח הקודש, הוא ידע שלא יאמינו, ואם אתם לא מאמינים שאני שלחתי את המכתב הזה, הנה אני נותן לכם סימן מובהק, הנה תכף יפזרו לכם,
בסימן טוב ובמזל טוב, תראו, הוא קורא את המכתב ואומר להם במכתב, תכף עוד שנייה יבואו יבשרו לכם בסימן טוב ובמזל טוב, שאנשים שלכם בהיריון, שאנשים שלכם בהיריון, ולאשת פלוני ייוולד ילד, ולאשת אלמוני ייוולד בת, ככה אמר לו גם, אמר להם בתוך המכתב, אנשים שלכם בהיריון, אחד יוליד בן, אחד יוליד בת, מה לכם הזאת, וזה לכם העוד, כי אני שלחתי לכם את המכתב הזה, שתדרשו בטובתו של אותו אני, ככל יכולתכם, נאום, חתימה, ישראל בעל שם טוב, ככה הוא חתם, לפני שסיימו, הם רואים את החתימה, ישראל בעל שם טוב, והנה נכנסים אנשים, סימן טוב ומזל טוב, מה קרה? או, השתבח שמו, אנשים ששניכם ילדו, כמו שכתוב במכתב, בדיוק, זה ילדה בן, וזה ילדה בת, כל העיר התהפכה עליהם, השתבח אבו, איך זה יכול להיות? הבעל שם טוב ראה 17 שנים מאחורה, שזה ייוולד בן, וזה ייוולד בת, וזה אני הזה, מה איתו? או, כולם התפלו ממה מהקדושה של הבעל שם טוב, הבעל שם טוב ראה את זה 17 שנים אחורה, שיתהפך עליו הגלגל, שיגיע לעיר הזאת, שאלה יהיו הפרנסים, וזה יוליד בן וזה יוליד בת, וזה האיש, הם עזרו לו, כמובן, כי הבעל שם טוב ציווה, יודעים, זה מכתב אמיתי, עזרו לו עד כמה שהם יכולים, ואז מה קרה? התהפך עליו הגלגל עוד פעם, עלה מלמטה, מה זה גלגל? גלגל, לפעמים הנקודה למעלה יורדת למטה, והנקודה למטה עולה למעלה, אז הגלגל יתהפך עליו עוד פעם, והתעשר עושר גדול, כי אני כולו מטובם, כל אנשי העיר, כולם תרמו לו, כולם עשו לו אקזיט, נתנו לו ונתנו לו, ברוך השם, התעשר עושר גדול. סיפור המעשה הזה, על איגרת ההמלצה של הבעל שם טוב, סיפר פעם בעל אוהב ישראל מאפתא לחסידים שלו, ואז שהוא סיפר להם את הסיפור הזה, הוא אמר להם, פליאה גדולה היא, מה שהבעל שם טוב הקדוש צפה ברוח הקודש, שאותו פונדקאי עתיד לרדת מהנכסים שלו, והוא עתיד להיות נצרך לבריות, אבל אני רואה, זה פלא אחד שראיתי אצל הבעל שם טוב, אבל הוא אומר, האוהב ישראל, אני רואה פליאה כפולה ומכופלת באש קודש של אהבת ישראל שבערה תמיד בלב הבעל שם טוב הקדוש, עזבו את זה שהוא ראה, אבל תראו כמה אהבה יש בלב של הבעל שם טוב הקדוש, שהוא דאג לו 17 שנים קדימה, תגיד מה, אני לא יהיה בעולם כבר, מה אני יודע מה יהיה, מה אכפת, לא, זה הבעל שם טוב, זה אהבת ישראל, כמה הוא דאג לאותו יהודי, לא לפי המצב שלו עכשיו, לא, אלא המצב שלו מה יהיה עוד 20 שנה, והוא דאג לו, הוא דאג לו ודאג לו כבר מעכשיו, לרבות הימים שיגיעו הזמן הזה, שהמצב שלו לא יהיה טוב, והתהפך עליו הגלגל, הוא דאג לו מעכשיו לפעול ישועות ולעזור לו, ולעזור לו לאותו יהודי, למרות שהבעל שם טוב בגן עדן העליון יושב, מתענג על זיו השכינה, אבל גם יש לו הכרת הטוב, זה יהודי טוב, היה עוזר לכולם, מתהפך עליו הגלגל, מסכן גם ככה המצב שלו, ככה אני אעזור לו, זה הבעל שם טוב הקדוש, והוסיף הרבי מאפתא ואמר, לא באו סיפורי המעשיות, אומר הרבי מאפתא, מה אתם חושבים? שאנחנו מספרים סיפורים, וסיפורים על הבעל שם טוב, למה מספרים סיפורים? סיפורי רבי נחמן מברסלב, זה, למה מספרים את זה? קודם כל סיפורי חכמים וצדיקים, הם מכניסים אמונה בלב. אבל, אומר להם הרבי הקדוש מאפתא, יש בהם גם מוסר השכל גדול. המוסר השכל למדנו, מזה גם פירוש הכתוב, ואהבת לרעך כמוך. כמוך, דהיינו כמוך ממש. כמוך ממש, כמו שאדם דואג לעצמו. כשבן אדם דואג לעצמו, הוא לא דואג לא רק על היום, נכון? הוא דואג מה יהיה בפנסיה, הוא דואג עוד 20 שנה, מה יהיה עם הילדים, הוא דואג קדימה, נכון? גם לכן, גם אותו דבר אתה צריך לדאוג לחבר שלך, זה ואהבת לרעך כמוך, זה הפירוש הנכון, הבעל שם טוב לא דאג לעצמו, הוא אומר אם אני דואג לעצמי גם לעוד 20 שנה, אז גם לחבר שלי אני צריך לדאוג לעוד 20 שנה, ככה גם בזמן הזה, לכן הוא ראה עיניו צופייה למרחוק ועזר ליהודי 20 שנה קדימה. זה סיפור על פרנסה, יהי רצון, שאנחנו ככה בפתח של שבת החודש, בפתח של חודש ניסן בעזרת השם, חודש ניסן נידונים על התבועה, זה חודש של פרנסה, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן פרנסה לכל עם ישראל, וייתן להם בעזרת השם בשפע, ולא יצטרכו אחד לשני ולא לאף אחד אחר בעזרת השם.